ראשית, חשוב לנו להבין מה זה Node.js. אז Node.js זה Open Source, Cross-Platform, JavaScript, Runtime Environment. Open Source אומר שכל הקוד שאנחנו כותבים הוא בשפת JavaScript והוא נגיש לכולם וכל אחד יכול פשוט לקרוא את הקוד הזה, הקוד לא מוסתר מאף אחד. קרוס פלטפורם אומר שאנחנו יכולים להתקין את Node.js על כל פלטפורמה, כלומר על כל מכונה שיש בה כל מערכת הפעלה שהיא. זה יכול להיות מותקן על Windows, זה יכול להיות מותקן על Linux, זה יכול להיות מותקן על Mac וכדומה. JavaScript Runtime environment מציין ש-Node.js זה פשוט סביבה שמריצה בתוכה. קודים של JavaScript. Node.js מריצה JavaScript מחוץ לדפדפן. אנחנו יודעים שJavaScript רצה כחלק מדפדפנים. דפדפנים מריצים JavaScript. אז Node.js פשוט עושה את זה ומסוגלת להריץ את JavaScript מחוץ לדפדפן וללא קשר בכלל לדפדפן. Node.js משתמשת במנוע של כרום שנקרא V8 בכדי להוציא לפועל את JavaScript. לכל דפדפן יש איזשהו סוג של מנוע, לכרום יש את אחד המנועים המהירים ביותר, אם לא המהיר ביותר, ו- Node.js משתמשת במנוע הזה בכדי להוציא לפועל את קוד JavaScript. לכן Node.js מאוד מאוד מהירה להרצה, אבל חשוב להבין מה נכון לבצע עם Node.js ומה לא נכון לבצע עם Node.js. אנחנו נראה בהמשך ש Node.js, בגלל שהיא מריצה JavaScript, אז היא נחשבת כ-Single Threaded. זה אומר שקיים איזשהו Thread או מנגנון הרצה אחד ויחיד בכדי להריץ את כל הפלטפורמה הזאת. לכן אם אנחנו עכשיו מבצעים חישוב מאוד מורכב שלוקח המון זמן כמו עיבוד תמונה או עיבוד וידאו או משהו כזה, אז בעצם זה תופס את כל זמן הריצה של Node.js ואנחנו לא נוכל לתת שירות ללקוחות אחרים שרוצים להשתמש במערכת. למה Node.js כן טובה? Node.js טובה ל... ביצוע פעולות קצרות של גישה לדוגמה לדיסק או גישה למסדי נתונים ושמירת מידע במהירות ואז יכולה לשרת הרבה לקוחות. אז אם אני מבצע פעולה מאוד מאוד כבדה, אני פשוט תופס את כל המשאבים עבור לקוח אחד ושאר הלקוחות לא יכולים לקבל מענה. אם אני מבצע פעולות מהירות, קצרות, Node.js מצוינת לזה. הדבר המרכזי ש-Node.js משמשת עבורו זה בניית Back-end Services. לפעמים קוראים לזה APIs, כלומר Application Programming Interface, לפעמים קוראים לזה uh, RESTFUL Services, אנחנו כמובן נראה בהמשך איך ניתן לבנות את זה. השירותים האלה פשוט נותנים מענה ללקוחות שלקוח יכול להיות דפדפן, יכול, לקוח יכול להיות אפליקציית מובייל וכדומה. Node.js אה, נוצרה על ידי בחור שנקרא אוריין דל ב-2009 והפופולריות שלה גדלה כל הזמן מאז. האתר שמאפשר להוריד את Node.js זה www.node.js.org אנחנו תכף ניכנס, נוריד ונתקין את Node.js אז ראשית בואו נבין טיפה מה קורה מבחינת Node.js, איפה בעצם Node.js נמצאת אז יש לנו מערכת של ווב, יש לנו כאן בצד שמאל לקוח שיכול להריץ מחשב PC או לפטופ או אפליקציית מובייל, ויש לו דפדפנים לדוגמה, והוא על גבי רשת האינטרנט, שפורטוקול רשת האינטרנט זה HTTP, מבצע request בכדי לגלוש לשרת של, יש בו בעצם את האתר או את השירות שהוא צריך, והאתר או השירות פשוט מבצעים. איזושהי פעולה, חישוב, מחזירים לו מידע וזה בעצם מתבצע כריספונס בחזרה ללקוח. אז בקליינט סייד יש לנו דפדפנים, יש לנו מובייל אפס ובסרבר סייד יושבת ל Node.js ונותנת את השירות ויכולה גם לגשת.